שלום, אני אבי מחברת STG והיום אני אעביר לכם מדריך בסיסי לשימוש בוורדפרס. אם אתם צופים בסרטון זה, סביר להניח כי אתם כבר רשאים לערוך את האתר שלכם. אני הולך להסביר לכם איך לעשות זאת בצורה הנכונה ביותר וממה אתם צריכים להימנע על מנת לשמור על האתר שבנינו עבורכם. בכדי להיכנס לממשק הניהול, יש להזין בכתובת את הדומיין שלכם slash admin, לדוגמה stg/admin. לאחר שנקיש כתובת זאת נגיע לטופס כניסה, שם משתמש וסיסמה, יש להזין את הפרטים ולהתחבר לממשק. לאחר שהאזנתם את שם, שם המשתמש והסיסמה הנכונים, תגיעו ללוח הבקרה. וכדי לחזור חזרה לדף הבית יש ללחוץ פה על כפתור הבית, על אייקון של הבית. נחזור חזרה לדף ובעצם בכל דף ודף באתר שלנו כרגע יתווסף לנו פס שחור שייתן לנו לנהל כל עמוד ועמוד. בצורה הזאת נוכל לגשת לעריכה של כל דף ספציפי בשיטה, בשיטה מהירה במקום להתחיל לחפש אותו בלוח הבקרה תחת uh, קטגוריית עמודים או פוסטים. ניגשים ממש לדף, לוחצים על עריכה נגיע חזרה ללוח הבקרה וכאן ניתן לערוך כל מה שנרצה כמו שאתם רואים מהיר וקל. כעת הגענו לעריכת דף אין צורך לגעת יותר מדי בעיצוב של הדף אבל אם נרצה לגעת בתוכן אפשר לעשות זאת בקלות עומדים על בלוק ספציפי יש לנו פה בוקס ירוק כזה, עומדים על ה... לוחצים על הכפתור של העיפרון, מגיעים לממשק כמו וורד, במידה וסרגל הכלים פה לא לחוץ אצלכם, תלחצו, יהיה לכם אפשרויות נוספות, יש לשים דגש לא לגעת בפורמטים, לא פה בסגנון פסקה ספציפי, פה אתם רואים זה פסקה רגילה, אין צורך לגעת בזה. דבר שיכול אה, לפגוע בקידום של האתר שלכם אז אין צורך בזה כמו שאתם רואים אתם יכולים לערוך את התוכן ממש כמו בוורד לשלול, אפשר ללחוץ פה סייב שומר יש תצוגה מקדימה לשים לב תמיד עדיף לעבוד בתצוגה מקדימה של הדף אחרי שערכתם אותו לראות בתצוגה מקדימה באמת איך הוא נראה אם הוא מתאים לכם לפני שאתם עושים עדכון כי אם שיניתם משהו שהוא לא טוב, תוכלו פשוט לעשות רפרש לדף וכל מה ששיניתם יימחק. אה, רק אחרי שאתם ממש בטוחים, לוחצים פה על עדכון והדף שלכם מעודכן כמו שרציתם. דבר נוסף, בקשר לכותרת העמוד או הדף שאנחנו נמצאים בו, לכל דף הרי יש כותרת, אז... בכדי שלא נפגע, אם אתם מקדמים אצלנו את האתר, אז בכדי שלא נפגע בקידום שלו, למטה, בתחתית כל דף, כל עמוד, יש את הנושא של Page-Header-Title. אם יש פה משהו, אם הוכנס פה משהו, אז לא לשנות את זה, כי זה יכול לפגוע בקידום של האתר. לשים לב לזה, בבקשה. כעת אני רוצה לדבר על רכיב הסינגל אימג' לצורך העניין בדף הבית באתר זה, אני רואה שיש לי פה תמונה, אני רוצה להחליף אותה. לחוצים על עריכה כמו שלמדנו, נראה, כן, נראה שיש פה סינגל אימג' בהתאם לדף המקורי, נעמוד עם העכבר, נלחץ על העיפרון, אני רואה שיש פה את התמונה הזאת כמו שראינו בדף הבית אם אני ארצה להחליף אותה אני אצטרך ללחוץ פה על Add Image. כעת זה מסומן על התמונה הזאת, אבל נצא מנקודת הלכה ואנחנו רוצים להחליף אותה, הרי התמונות בהתחלה הן תמונות דמה ואתם רוצים להחליף אותן, לשנות אותן לתמונות שלכם. אז מה שיש לכם לעשות זה רק להתאים אותן לתמונות של הדמה כמה שיותר, כדי שהעיצוב יישמר. פה אני יכול לראות את הגדלים של התמונה, 75 על 456. אם אני ארצה להעלות תמונה חדשה אז יש לעשות ריסייז לתמונה בהתאם לגודל הזה, בצייר או בפוטושופ עושים ריסייז, מתאימים את זה וזה לצורך העניין אם אתם נותנים רוחב זה אמור להתאים לו את הגובה המתאים כך שהתמונה תשמור על פרופורציה. אחרי שאנחנו משנים את, הפרופור... את הגודל של התמונה מבחינת פיקסלים יש אה, להיכנס לאתר הזה, tiny.jpg, בשביל לכווץ את התמונה. אם נכווץ כל תמונה שאנחנו מעלים לאתר, האתר יעלה יותר מהר. אז לוחצים פה, לצורך העניין נלחץ על התמונה הזאת, אוקיי? נכווץ, אתם רואים שזה כיווץ ב-45% את התמונה, מ-76 קילו בייט ל-42 קילו בייט. רק רוצה דאונלויד, להוריד את התמונה, לשמור אותה פה, נזכור שרשום אחד, נחזור לעריכת הדף, פה יש העלאת קבצים, ברגע שאנחנו מעלים את הקבצים אחרי שעשינו להם ריסייז ועשינו להם קומפרס, יש לשים לב שה, שהתמונה לא עולה על 150 קילובייט ורק לאחר מכן לעלות, לוחצים פה על בחירת קבצים התמונה שכיווצנו היא זאת, 42 קילובייט, חוצים על אופן, מעלה את התמונה ואוטומטית זה בוחר אותה בסינגל אימג' לתמונה הזאת. ברגע שאני אכנס סט אימג' זה כבר יגדיר את התמונה להיות במקום הישנה. כדי למחוק את התמונה שהעלינו, אפשר ללחוץ פה למחוק לצמיתות, וזה יסיר את התמונה מהמאגר של האתר וגם מהמקום הספציפי שעמדנו עליו. כעת נבחר בתמונה שהייתה לפני, set image, save changes ולא לשכוח ללחוץ על עדכון אחרי שסיימנו. כעת אני רוצה לדבר על רכיב image gallery. בדף זה אני יודע שיש לי את הרכיב, פה יש גלריה. אני לוחץ, כמו שלמדנו, edit עם העיפרון, בדף הספציפי, מגיע לעריכה שלו בלוח הבקרה. לאחר שהגענו ללוח הבקרה, אני עובד למטה, מחפש את ה-image gallery, הנה image gallery. עומד עם העכבר, לוחץ על העיפרון, כמו שלמדנו. פה יש images. ברגע שאני אלחץ על כפתור הפלוס, אני אגיע לספריית מדיה. פה יש את כל המדיה של האתר, כמו שראינו מקודם. שהעלינו תמונה, גם מפה אני יכול לעלות תמונה באותו תהליך קודם כמו שאמרנו, להתאים את הפיקסלים כמו שפה, אפשר לראות לצורך העניין התמונה הזאת, 75 על 456, להתאים כל תמונה שאנחנו מחליפים או מוסיפים לסקשן מסוים, שיטטים בגדלים, לאחר מכן עושים את הקומפרס בטייני JPEG כמו שלמדנו ורק לאחר מכן מעלים כאשר הקובץ הוא עד 150 קילובייט אפשר להעלות פה קבצים ואחרי שהעלינו את הקובץ כמובן זה מתווסף לגלריה. בואו נוסיף קובץ לצורך העניין נוסיף את זה כמו שאתם רואים התווס... התווספה התמונה הזאת add image images, וזה יתווסף לפה. אפשר, אם אתם רואים יש פה x אדום אפשר להסיר ישירות מפה את התמונה אבל אני רוצה להסיר אותה לגמרי מהמדיה אז אני נכנס לפלוס עומד על התמונה שהעליתי כרגע ולמחוק לצמיתות אוקיי וסיימנו כעת אני אראה לכם איך אפשר לערוך תמונה דרך הוורדפרס. לצורך העניין, כמו שראינו מקודם, image gallery, אני עומד על תמונה ספציפית, יש לי פה את הגדלים שלה ויש את הכפתור עריכת תמונה, אם נלחץ עליה נגיע לדף עריכת תמונה של התמונה הזאת. זאת אומרת, אם אנחנו משנים פה משהו, עורכים, התמונה הקודמת לא תישמר, זאת תחליף אותה. נניח ואני רוצה לחתוך אותה, אני יכול לסמן פה איך שנוח לי, לחוץ פה, ורק לאחר שאני לוחץ על שמירה, אז התמונה, התמונה הזאת תדרוס את הקודמת, ולשים לב ולזכור שאם אנחנו שומרים אז התמונה הקודמת כבר לא תהיה, זאת אומרת אם אנחנו רוצים שהיא תהיה צריך לגבות אותה לאחר שנעשה שמירה זה ידרוס, אז לשים לב. בכדי לראות ולנהל את הפניות מהאתר, יש להעמיד את העכבר בלוח הבקרה על פורומים ואז על סאב נגיע לכל הטפסים של, זה בעצם מנהל את כל הטפסים של האתר, אם יש לנו כמה, כמו שאתם רואים, טופס דף בית למובייל, טופס דף בית, צור קשר וכולי. לוחצים על הטופס הרצוי, אם אנחנו יודעים שזה בצור הקשר, אז לוחצים על צור הקשר, לוחצים על סינון, וכאן ניתן לראות אה, פרטים של מי שישיר, טלפון, שם מלא וכולי. נדבר קצת על הסדר הכרונולוגי של הבלוקים בדף לעומת אה, עמוד העריכה. זהו דף ספציפי, נרצה לערוך אותו, יש לנו את כפתור העריכה פה, נרצה לפתוח אותו בטאב נוסף, לשונית נוספת, כדי לעבוד במקביל ולדעת איזה מלל נמצא בדיוק איפה, שאנחנו עורכים את הקטע הנכון. לצורך העניין, אם נרצה לערוך את הטקסט הזה שמודגש בכחול, נראה שהוא אחרי הבלוק הזה, רואים שיש פה את המלל, זה מלל קצת שונה, גדול יותר, צבע. נרד לפה, נראה באמת שהמלל הזה קצת יותר גדול, רואים שהמלל תואם, ואז ניגשים עומדים על הבלוק, לוחצים על יעיפרון כדי לערוך את התוכן. כמו שאמרנו, לא צריך לגעת בפורמטים, בסגנון פסקה, להפוך אותה לכותרת או משהו בסגנון, אין צורך לגעת לא בזה. ולא בזה, גם לא פה אקסטרה קלאסניים, אין צורך להזין פה שום דבר, פשוט יכול לפגוע לכם בקידום של האתר, אז לא לגעת בזה. הסדר הכרונולוגי של הבלוקים שמופיע פה בדף העריכה הוא בדיוק כמו שמופיע בדף עצמו, זאת אומרת, הנה אנחנו רואים פה בלוק שמתחיל במלל למה אנחנו, אחריו אנחנו רואים בלוק אחר שיש סטנדרטים אירופאיים, בואו נראה בדף יש פה למה אנחנו, אחרי זה סטנדרטים אירופאיים וכמו שראינו אפשר לערוך כל בלוק ובלוק בהתאמה לדף כמובן עושים תצוגה מקדימה, רואים שהעריכה שעשינו מתאימה למה שאנחנו רוצים כמו שלמדנו פה, לוחצים תצוגה מקדימה, זה נפתח לנו בטאב חדש ורק לאחר מכן, כשאנחנו ממש בטוחים בשינוי, לוחצים על איתו